ברוכים הבאים לסדנת אודיוורד, זה דוד, וזאת הטויוטה, לא זאת, לא טויוטה. לא, לא טויוטה, אין פרימי יותר, טויוטה פרימי הסתיים, למרות שזה אף פעם לא הסתיים. לא, לא, זה מה שאתה חושב, זה בסדר. יהיה מקצים פה ושם, אתה תשמע ממני. בוקר טוב, מה העניין דוד? אתה יודע, זה חתונה קתולית עם הרכב הספנות. אני בחתונה קתולית איתה, אתה האורח שמביא צ'ק כל פעם. מלא כיסויים, כיסוי, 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 שם אתה מסתיר לגמרי, אנחנו לא יודעים מה יש. אני לא אשאר. בקרוב, בקרוב נספר מה יש. בקרוב, באודיוורד, נסיר את הווילון, לא משנה. נרים את הווילון. אתה יודע, דיברנו על מכוניות ישנות, שלא רק חדשות ומיוחדות שגם אפשר לעשות, אלא גם אנשים, לא יודע, אנשים מוזרים שלוקחים מכוניות ישנות ומשקיעים בהם ומטפחים אותם, לא יודע, לא יודע מי האנשים האלה. היום נמצאת איתנו כאן. אתה יודע, שתי רגליים, שתי ידיים, דם, בברידים. לא יודע, אנשים הנורמליים. לכל אחד יש את ה... שקיעה באוטו ישן כל כך הרבה. אתה יודע, אחד עומד מאחורי ה... אני יודע בדיוק. מאחורי המצלמה. כן. חלקם מחליטים לעשות את הדברים האלה מסיבה פשוטה, כי הטכנולוגיות הן לא תמיד... משתנות כל הזמן. לא תמיד טוב לרכב. והנה פה יש אוטו. קדילאק אסקלייד, דוד, זה בעיקר החדשה, זה אחת המכוניות שאני הכי אוהב שמגיעות מאמריקה, זה אייקון אמריקאי, זה משחטת, זה בהרבה סרטים בארצות הברית, אתה רואה את המכונית, הוליווד חולה על זה, השירות החשאי חולה על זה, זה כאילו הכי אמריקה, זה והקורבט, זה הכי אמריקה שיש. והנה... בבקשה. הנה, שניים פה. חשפת קצת. זאת בהזדמנות אחרת, נבוא אליה. שנת 2009, הבחור פה לא מפסיק לשפשף ולנקות אותה. מה עשיתם כאן? לפני המסירה, כן. הפרויקט הזה... רכב ישן. בוא נראה. שודרג פה, כמו שאתה רואה, כמעט כל האוטו. אני, הדבר הראשון שראיתי זה את הציפוי, והדבר הזה, אתה יודע, אנחנו אומרים שחור מט או כל מיני, אבל פה זה לא מט, אתם רואים? זה זהב. זהב חום קיי עם הנצנות הזהב. מה יקרה בשמש? בשמש זה... וואו. יפתח ובלילה זה נראה, דרך אגב, פה אתה יכול לראות, זה שחור. כן. זה השחור. וזה למטה, אתם רואים את זה ממש יפה, את הנקודות האלה, הנקודות זהב, ממש ממש רואים את זה יפה. בזווית הקרן אור זה משחק מאוד יפה, וזה גם לא בולט, זה מאוד אסתטי לאוטו. חידשנו פה את האוטו, יש פה ציפוי חיצוני שנעשה באוטו. איזה צבע הוא היה? שחור לפני? שחור, שחור, כן, כמו שאתה רואה פה. בנוסף לכל זה... חודש גם הפנים הרכב. חכה, בוא רגע, שנייה פנימה, אתה קופץ את הפנימה. בוא רגע, נראה, אתה יודע, הסתכלתי על המכונית ואמרתי, הפנסים האלה, אני לא זוכר אותם משנת 2009. נכון. לא זוכר אותם מ-2009, ואז אמרת, לא, זה לא 2009. זה לא 2009, זה פנסים. תדליק, אולי נראה. זה פנסים שהופכים את האוטו ל-2013. וואו. וככה... זה ברקס? כל הדבר הארוך הזה? לא, זה מגיע כמו אור חנייה, וזה הברקס. וזה הברקס. כן. מרשים. החלק האחורי של הרכב למעשה לא השתנה הרבה בדגים שמחליף את הדגים הזה. הדבר היחידי שהם הוסיפו את הפנסים הגדולים. אז ככה שאם אתה נוסע מאחורי הרכב, אתה חושב שזה 2015. כן, כמה שנים קדימה. הצבע שלהם, הם מוכרות שזה הצבע המקורי? צבע מקורי. זה ממש התיישב פה בול על ה... בול התיישב. כן, כן, כן. בול, זה אותו גוון, זה אותו דבר, זה נראה ממש טוב. זה הלקוח רצה, אופס, זה סגור. ואת הדלת פה שנפתחת, זה, אתה מבין, זה מגניב הדבר הזה. איך זה נפתח באמת? ככה. אתה מטען? כן, שנייה, זה סגור. אולי משהו פה, לא יודע למה זה, זה דלתות. כן, זה סגור. זה נעילה מרכזית משם. כן. עכשיו הבנתי. או, הנה, כן. בבקשה. אופה, אופה. אופה, אופה. האיש אוהב מוזיקה. כן, בן אדם פה רוצה עוצמת הרכב. כמו שאתה רואה... רגע. אני מזהה פה חגורות בטיחות, שמכיר את זה בכחול, ופה הלך על הכתום. על הכתום. בש, אין. אז יש כתום, והכתום הוא הכי דומה לפנים הרכב. המושבים האלה לא היו ככה במקום? לא, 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 זה מה קורה. כל הדיפונים כאן לא היה ככה במקום? לא, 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 זה לא היה. היה פה ריפוד אפור. אפור. אפור שהפך להיות עכשיו אלקנטרה
חומה. גם הגג. עם הפלסטיקה, כן, שנצועה בתיום לצבע הריפוד הגג. בן אדם רצה קצת לעשות אותו יותר יוקרתי. רכב במקור היה בש כזה, נדמה לי, אם אני לא זוכר. כן, הוא היה שחור אפילו. בוא נציץ במשהו, אני במיטת שלי. הוא היה שחור. כל הדיפונים פה, דוד, הם נצבעו או שהם איך שהם? לא, חודשו. חודשו ואני מזהה פה תאורת לדקן. הפנים הרכב היה אפור שחור. אפור שחור, אני רואה פה את הבהיר ואני מזהה את הפס. את הפס תאורה. זה לא לד, זה איך קראת לזה? זה סיב אופטי. סיב אופטי. כן. שמעביר את ה... שמזריק את הצבע, זה כיסוי. זה כיסוי חיצוני של הלקוח. אגב, אתם עושים גם כיסויים חיצוניים, מי שרוצה? רק בהזמנה האישית, והיום אני מתעזר בחברה מחול, לא שווה. לא שווה לייצר. בשביל שיתלבש בול. עוד פעם, הייצור שלי יצא הרבה יותר יקר ממה שלהזמין את זה. תעשה לי בדיקה לפריוויה כמה עולה כיסוי. כל פעם שאני אומר את המילה פריבי, אני רואה אותך מסיר נשימה. טראומה. אז בוא נחזור לקדילק. בוא נחזור לקדילק, בבקשה. קפטן סיטס כמו בפריביה, בבקשה. נכון, לא מסתובבים. הם לא מסתובבים. דוד, עשיתם גם את השטיחונים, רצפה. גם את הרצפה, גם הריפודים האלה שאמרת שהיו אפורים. אפורים. וגם פה עוד שטיחון קטן. וזה לא הכל, נכון? כי התקרה הזו מסתירה פה איזה משהו... קסם קטן. תשעה, בבא. תקשיב, בלילה זה נראה בטח סופר מרשים. כן, זה הטרנד החדש שתפס תאוצה. אתה יכול לשלוט בכמות של החורים, או איך זה עובד? כן. הרי זה עבודה בסוף ביד, לבוא ולחורר. כן, זה תלוי במערכת שאתה שם. אפשר לבחור? בן אדם שקונה יכול לבחור ככה או ככה או ככה? כן, בטח. מן הסתם, פה אנחנו בקרוב יוצאים בעוד שדרוג קטן, שנוכל ממש לעשות את הכל הגג ללא מקומות הריקים בכלל. ממש להציף אותו ב... כן, בתאורה, כן. וואלה, זה... יש הפתעות בקנה. כן. יש הפתעות בקנה. זה היה, אני מניח זה מגיע. לא, זה מקורי. זה מקורי. זה מקורי, כן, פשוט. אבל יפה כן. לראות איך זה משתלב עם הריפודים, בוא אני אבוא קדימה. איך זה משתלב עם הריפודים ששמתם. שטיחונים. כן, מולטימדיה גם חדש? מולטימדיה, מסך, תקרה. היא חדשה? היא חדשה. אני רואה את זה, גם המסך הזה חדש? מסך חדש, כן. באמת? זה טלוויזיה או...? זה מסך אנדרואיד. ואז הוא בשיקוף לזה? זה מעניין. לא, זה שתי מערכות שונות. ואיך אתה שולט בעצם? אתה מתממשק על חוטית? כן, אתה יכול... לא, זה אנדרואיד מלא. אנדרואיד מלא, אבל איך אתה שולט בו? שלט. עם שלט? שלט, כן. ואוזניות אתה יכול לחבר. וואלה. ואז מי שיושב מאחורה נהנה ממה שמצפה כאן, ומי, אתה יודע. ויש כמה אוזניות? למשל, יש לך ארבעה נושאים? כן, אתה שם, כן, אתה... כן, אינפררט, וזהו. ואז כל אחד שומע מה שהוא רוצה. כן. לא, כל אחד שומע מה שמקרינים על המסך. מה שמקרינים, כן. כן, יש פה מסך גם טסלה, שהוחלף למערכת הרבה... מה זאת אומרת טסלה? זה סטייל טסלה. אתה רואה, הוא גדול פשוט. איך זה היה לפני אגב, בשנה הזאת? לא היה פה, היה מערכת עם... אז ממש את כל החלק הזה... הוחלף, כן. הוחלף קומפלט. כן, כן. תקשיב, סחטן על הבן אדם שהשקיע. בוא אני אגיד לך ככה, במחיר שהאוטו הזה היום נמכר בשוק, כן, אתה יכול לקנות אותו גם ב-60, גם ב-100 אלף שקל. והחוויה שאתה מקבל, קודם כל יש פה מנוע מאוד אמין. כן. נתחיל מזה. שתיים, זה V8, נכון? זה V8, 5700, 5200, משהו. כן, כן, זה אותו מנוע, רצים איתו הרבה זמן. ושתיים, פחות טכנולוגיה. שלוש. הרבה ברזלים. הרבה ברזל, הרבה עוצמה, האוטו מפנק, האוטו רך ו... זה היה. זה כן, כן, זה היה. תקשיב, זה קטע, הדבר הזה. חסר לך בפריביה? האמת שלא. לא, לא, אתה... אבל זה נותן את ה... זה נותן. אולי, אתה יודע, כמו שאמרנו, חתונה קתולית, לך תדע. אולי יום אחד. כל העסק הזה כאן הוא מקורי? שופץ, כן. הוא שופץ? כן, שופץ. כל הפאנלים שנצבעו בשחור. וגם זה, כי זה ממש נראה טוב. כן, כן, זה חודש, חודש הכל. זה לא נראה 2009, זה נראה שהוא לא סבל מהשמש. אתה יודע, אני חושב שאני טועה. האוטו הזה נראה לסוף של הייצור שלו. הנה, הרישיון שלו. בוא נראה. תבדק. אני טעיתי.
מה הוא? הוא 2013. 2013. עלייה לכביש. לא שזה משנה דרמטית את ה... כן, זה הסוף, נראה לי, זה בדיוק השנים האחרונים של הבודי הזה. זה הדור לפני החדש. לא, יש כבר שתי דורות אחריו. יש שתיים? הם קפצו שתיים כבר? כן, בערך כל שש שנים, חמש שנים, כן. כבר שתי דורות כבר קפצו. ועדיין הוא נראה מיליון דולר, כל זה... חודש. הכל חודש, בן אדם הזמין זה פה. היה פלסטיק קשה או שזה היה ככה? לא ככה. זה היה ככה רק ניקוי וכל מה שצריך חומרים. ניקוי, יסודי. הבן אדם פה ממש הזמין כל הגומיות, ניקוריות, השקיע עד ה... כמו שאומרים. זה לא פנסים? זה פנסים. זה פנסים. אבל זה לא עובד כי... צריך להניע את האוטו. זה צריך לפי דעתי, כן. ודיבורית והכל מובנה בפנים גם. והכל שיקוף לאנדרואיד, של מי המערכת הזאת? זה מערכת אוניברסלית, סינית, שמותאמת, תואמת מקור לרכב הזה, ונותן לך את כל האינדיקציות של האוטו, זאת אומרת, זה לא מותג... כן, בוא נספר לך, זה לא מעניין אף אחד בסוף. בעיניי, כי בסוף אתה שם את השיקוף שלך ואתה מבסוט, לראות כמה טעינה וזה, בוא. לא נראה לי שהרבה אנשים, אולי יש כן כאלה שהם בעניין. חימום, קראו לו מושבים, הכל. רגיל, רכב קדילק. יפה, דוד. שמע, זה עוד דבר ש... זה? הכל חדש. חדש? הכל חדש. בסדר, זה נראה... הכל חדש. הכל, מה שאתה רואה, תסתכל. כן. כל הגומיות חדשות, הכל. וואי, שזה אדיר. הכל. כי זה מתייבש וזה פוגע ב... זה... בכנסרש ו... עזוב אותך מים וכאלה, שזה כבר סיפור אחר. הכל. למרות שזה למים, אגב. זה יותר בידודי רעשי. מוביל. דוד, מה אני אגיד לך? נמשיך הלאה או שנסיים? אני רואה לי שסיימנו פה. יפה, פה. אלא אם כן יש לך... פה. פה. אנחנו נמשיך לדבר הבא בהזדמנות. יאללה. יאללה, חברים, שחקו אותה. תודה, דוד. בכיף, תודה שבאת. תודה שבאתם.